כלב בשבילי זה כמו בן אדם, משהו חי, יש לו את הצרכים שלו. אני מאז ותמיד אני לא יכולה לראות אותם משוטטים על הכביש בלי לעשות משהו. כל יום אנחנו בין 2 ל3 אנשים. יש לנו ילדים שהם במכינה במעיין ברוך לפני צבא. יש גם מתנדבים שהם רק מתנדבים. יש אנשים כמו עדי שהלכה כרגע עם הכלבים הרצועה. קושרים לנו לשאר כלבים, משאירים ארגזים של גורים. מי שמתקשר אומר שהוא מצא כלב משוטט, אנחנו קולטים אותו. דרך אגב, אנחנו תמיד מקבלים את הכלבים שלנו מהכלבייה בחזרה. אם האנשים מחליטים שזה לא מתאים להם. זה קורה לפעמים אחרי 3-4 שנים שמישהו מחזיר לנו כלב כי הם עוזבים את הארץ. תמיד מקבלים. אנחנו לא מוסרים שום כלבה מכאן ללא עיקור. באותו זמן של העיקור מקבלים חיסון כלבת ושבב. רענן רפאלי הוא הווטרינר שלנו. הוא עושה את חיסון הכלבת, את השבבים. כשאני נחתתי בצפון, נחתתי בקיבוץ להבות הבשן. כשהגעתי לשם, אחד הדברים הראשונים אמרו לי, אתה חייב להכיר את ג'אנט. ומאז ועד היום אנחנו משתדלים לעזור לה במה שאפשר, ויש הרבה מה. קודם כל אנחנו עוזרים לכל הכלבים שם בכל מה שדרוש בטיפול רפואי, כולל חיסונים. למעשה כל כלב אצל ג'אנט היום כולם מחוסנים, והיום בשביל חיסון כלבת מחסנים ומשבבים, רק אנחנו עושים את זה, כך שכל כלב שמגיע אנחנו בודקים. צריך לזכור שכל הכלבים אצל ג'אנט הם מסורסים ומוכרים, ואנחנו עושים את זה. זה פשוט אישה מדהימה. מה שהיא עושה מוכנה לעשות לכלבים, אני חושב שמעטים האנשים שמוכנים לעשות את זה בשביל אנשים. חיזוקים, אני לא יודע מאיפה יש את האנרגיות האלה, אני לא הייתי מחזיק במצב שלה. כלב או כלבה? כלב. מסורס? אוקיי, בסדר. דבר כזה אני יכולה להתמודד איתו. זה כלב שמצאה אותו, זרקו אותו לג'אנט. הבחנו לו כשהוא היה קטן גור שהוא חולה סכרת. הוא היה אצל ג'אנט משהו כמו, אני חושב, מעל לחצי שנה, וזה אומר של זריקות של אינסולין פעמיים ביום. עד שהגיעה בחורה לפה שהיא גם חולת סכרת, והיא שמעה לכלב, והיא לקחה אותו, והוא כבר אצלה, אני חושב, 2.5 שנים. חשוב להגיד שיש גם הרבה אנשים טובים שמוכנים לעשות דברים לא שגרתיים, וזה לא פשוט לקחת מחויבות של להזריק לכלב פעמיים ביום אינסולין. תראי, אני חושב שגם עזרה פיזית, אם יש אנשים שמוכנים לעזור, היה מאוד מאוד עוזר, וכמובן לקחת ולאמץ כלבים. ומי שיכול לתרום כלכלית, אז כמובן שכל הגורה שם תעזור. יש אנשים שבאופן אנונימי תורמים לנו בחשבון בנק שלנו. יש לנו אתר באינטרנט, אז שם החשבון בנק שלנו כתוב, ואנחנו לא יודעים אפילו מי האנשים הנחמדים ונדיבים האלה, אבל מכניסים לנו כסף. אני חושב שצריך לזכור שלאמץ כלב זה זכות, אף אחד לא מחייב אותך, אבל זה נותן כל כך הרבה חום ואהבה, ויש אין ספור אנשים שלא רצו כלב, ואחרי שהם לקחו לא מוכנים לוותר על זה.